אם את רוצה, נגיד, מתישהו לעצירה על קפה, אז תגידי. ואז אולי נדע גם. כן. שנפצה לך פסטור המדי. כן. לא, הצרה היא בשביל הצרה, לא... אני לא יכולה לשתות קפה יותר. מה זה? היא בירה למורה פרטי. איטלקית. כן. את רוצה לקחת ביחד? לא, בוא נראה, אולי זה הזום, לא כל כך הבנתי, שתסביר קודם מה קורה לי. אם זה פרונטלי, אז בטח זה... בצפון, אני לא... מה זה פה? טמרה. מה זה טעמה? זה משהו, זה פר? רק לא. לא, אני מבינה איך פעם את זה. הייתה שנה מלאת גשמים, הכל ירוק. כן, גם. פרח, נורא יפה לראות.